בליל שבועות יושב רבי יוסף קארו מחוץ לארץ ולומד תורה. ותוך כדי שהוא לומד תורה, באמצע תיקון ליל שבועות, מתגלה עליו השכינה ואומרת לו, מה אתה עושה מחוץ לארץ? אתה לא לארץ ישראל. אתה לא יודע איזה חילול השם יש בעולם כשאתם מחוץ לארץ? אני, השכינה, זרוקה באפר, מצטערת, כי אתם בגלות. אם אנחנו בגלות, השוק הזה יגאל אותנו. לא, לכו לארץ ישראל, זה בידיים שלכם. ובאותו תיקון ליל שבועות, נמצא גם רבי שלמה הלוי אלקבץ, נמצאים גם עוד כמה צדיקים. תחשבו, מי לומד עם רבי יוסף קארו בליל שבועות? בטח, גדולי הצדיקים, נכון? אז הם היו באותו לילה, והם מתארגנים כולם, עוזבים את חוץ לארץ ועולים לאן? לארץ ישראל. איפה בארץ ישראל? זה דבר, היה הארי ז"ל במצרים. היה לו גילוי של אליהו הנביא. הוא אומר לו, מה אתה עושה במצרים? מה אתה עושה במצרים? תעלה! לארץ ישראל. הוא בא לצפת. וכך היו עוד כל צדיקים. אנחנו לא יודעים מי שלח אותם לפה. אבל כנראה משמיים שמעו את תקיעת השופר הגדול. ועלו לצפת. ופה בנו עיר של תורה. גדולי עולם. כל תורת הארי יצא מפה, כל השולחן ערוך יצא מפה, כל הפירושים לתורה מהר"ם אלשיך יצאו מפה, כל השירים שאנחנו מכירים של הרבי אלעזר הזכירי יצאו מפה. איזה שיר הוא חיבר הרבי אלעזר הזכירי? דיד נפש. נכון, והשירים של לחדודי, וכל הפירושים של רבי שלמה הלוי אלקבץ, וכל הפירושים של הרמ"ק, כל הפירוש של הזוהר יש לו, על כל הזוהר יש לו פירושים.